יותם. שלום ריה, מה נשמע? אנחנו פה בשדרת, רוטשילד. רוטשילד, כן. כן. על המחאה שלנו. אתה יושן פה. אני ישן פה, זה האוהל שלי שם. וכמה זמן אתה כבר פה? מיום ראשון, 3 לילות. וכמה זמן אתה הולך להישאר פה בעצם? עד שזה יביא את השינוי שאנחנו רוצים. תראי, אני לא נהנה לישון באוהל, בעיקר לא באמצע שדרות רוטשילד. זה מרעיש, זה קשה, זה לא נעים, אבל אנחנו... גם המציאות קשה ולא נעימה, ואנחנו צריכים את השינוי הזה. ואם אוהלים זה מה שנדרש, אז אוהלים זה מה שנדרש. ואתה מתל אביב, במקור? לא, אני מראש פינה, מהצפון. עברתי לפה במאי שעבר. במאי שעבר, ומה הביא אותך לפה? האמת שבאתי להיות טבח. הייתי בתחום לפני הצבא, חזרתי, הייתי בזה קצת, המשכתי לחפש את עצמי בתחומים אחרים, עכשיו אני בגינון. בגינון. ובתחום שלך, טבח זה המקום להיות בתל אביב בעצם. זה בין המקומות היחידים שיש פה גם את המגוון וגם את האיכות של המסעדות, אין כל כך אופציות אחרות. כן, אז זה מסיבות כלכליות בעצם, או יש עוד דברים שמושך אותך לתל אביב? תראי, זה לבוא, לגור בתל אביב, אני מרגיש שזה איזשהו חלום של כל צעיר בארץ. כאילו פה הכל קורה, צעירים, מסיבות, אווירה, ים, אבל אי אפשר, אני אישית לא יכול להמשיך לגור פה, בעיקר מהבחינה כלכלית, להחזיק פה דירה זה עול שקשה לעמוד בו. אז מה הפלן בי שלך בעצם, שאם אתה לא מחזיק מעמד בתל אביב, מה אתה... אני כבר יודע, בספטמבר הדירה שיש לנו עכשיו, שהיא באמת משהו שאפשר, שכר דירה יחסית נמוך שאפשר לעמוד בו, אז ברגע שאנחנו צריכים להתפנות משם, אני חוזר לבית של ההורים. של ההורים. בראש פינה בעצם. בראש פינה בעצם. ומה תעשה בראש פינה? קודם כל, בגלל התחום בגינון, אז אני אעשה איזה שיפוץ לגינה של ההורים, אבל לא יודע, משם אני אחזור לחפש, ונראה מה אפשר לעשות. נקווה לא נקווה, המחאה תצליח, ואז נוכל לחזור לפה, לערים מרכזיות, או אפילו לזכור דירה בראש פינה, שזה כרגע כבר פשוט לא מובן מאליו. כמה זה עולה? אני לא בקיא בסחירויות, עדיין לא חיפשתי, אבל הנתונים שאני מכיר זה שיש קפיצות של עשרות אחוזים. וואו. אז בעצם אתה מפגין לא רק למען תל אביב, אתה מפגין... ההפגנה היא ארצית, היא לא תל אביבית, אני לא מפה ואני יודע שאני לא מתכוון להישאר פה מעבר לספטמבר, גם מבחינת העלויות, אבל הנה, אני לא חוזר לדירה משלי אחר כך, אני חוזר להורים כי פשוט אי אפשר אחרת. אבל פה בעצם אתה מרגיש שפה זה האפשרות היחידה שישמעו את הקול שלך בתל אביב, זה המקום שאפשר לראות מה שאתה מבקר. לא, אנחנו מארגנים מחאות בכל הארץ. יש לי קשרים עם אנשים בגליל עליון, יש קבוצה שמתארגנת בכרמיאל, שבימים הקרובים הולכת להוציא גמל, זה משהו שקורה. יפה. אז, ומה אתה חושב שבעצם המקור של הבעיה זה חוסר דיור? אין מספיק דירות? אתה ממש מאמין את זה? אני אתן לכלכלנים לעשות ספקולציות על מה הגורם הספציפי הנקודתי, האם זה פשוט לא כל כך מעניין מה הגורם, אבל בתור אזרח במדינה הזאת אני חושב שמגיעה לי הזכות לגור כאן בכבוד ולהתפרנס ולשלם פה שכר דירה. אני אפילו לא מדבר על לקנות דירה, עוד פעם, זה פשוט האפשרות לשכור דירה, ולכן אני פה. ולהיות במקום איפה שאתה עובד בעצם. גם פה, עוד פעם, גם הייתי רוצה לצאת מהבית של ההורים ולהישאר בראש פינה, זה לא היה זול, ושם המשכורות עוד יותר נמוכות, אז בכלל. אז בעצם, אם לא מעניין אותך מאיפה הבעיה, מה אתה חושב אבל הפתרון? אני בשיחות עם הגורמים הכלכליים והמקצועיים שעובדים איתנו כדי גם לשמוע מהם ולנסות להבין לעומק יותר את הבעיה, אבל הם בעיקר מתעסקים בלמצוא פתרון ועובדים על הרשימה של דרישות שהולכות לעשות פה את השינוי. ומה עד עכשיו, מה אומרים? מה אפשרי לעשות? אנחנו כרגע לא מוצאים את הדרישות הספציפיות בגלל שאנחנו לא רוצים להוציא משהו half-baked, זה הולך להיות מושלם כשזה יצא. אבל יש כל מיני גורמים שמפריעים אפשר לקרוא לזה בשמו, זה כשל שוק. אנחנו נותנים למגזר הפרטי להתמודד פה, זה לא קורה כמו שצריך. כן. ואנחנו רוצים שיהיה פה פתרון למצב. אז אפשר להגיד שהסיבה שאתם מחכים, לא רוצים
להוציא משהו half baked בגלל שכבר היה פה הפגנה ב-2011 ולא היה half baked, כבר היו דרישות לא סגורות, כבר מה שהם עשו מבחינת הדחיפה של האנשים לצאת החוצה היה מדהים, אבל בסופו של דבר התוצאות לא היו מספקות. נכון, ההפך זה מה שקרה. ההפך. אז בעצם, וגם הדבר שני זה, יש דברים שהם יכולים גם לפגוע במקום, אם מוצאים משהו, איזשהו פתרון מהר מדי, שהם לא הפתרון הנכון, זה יכול לפגוע עוד יותר בעצם. חד משמעית, בגלל זה אנחנו לא ממהרים ולא נכנעים ללחץ של התקשורת, להוציא ממנו את הרשימת דרישות, אנחנו נעשה את זה כמו שצריך, וכשזה יהיה מוכן זה יצא החוצה, ומשם אנחנו נדחוף את זה בכל הכוח עד שזה יביא את ה... כן, אז בעצם עכשיו יצאתם בגלל שפשוט לא אפשרי יותר, אין אפשרות אחרת. תראי, לא סתם יצאו לא רק בתל אביב, זה התחיל מפרדס חנה, זה המשיך לבאר שבע, בתל אביב אנחנו באנו גם כי המצב פה הוא דומה, אבל גם כדי לתמוך בכלל הפריפריה, זה לא רק של תל אביב, זה לא מנותק, המצב פה הוא בלתי אפשרי ואין שום סיבה להשתוללות מחירי השכירות האלה. אז אם אתם עדיין מחכים למניפסטו שלכם, יש לך משהו שאתה, מהרצון שלך שאתה רוצה להגיד, פשוט מה אתה רוצה, מה אתה כן רוצה? אני רוצה שהעם שיצא החוצה בכל הארץ, שיביעו את התמיכה שלהם, שיראו שגם להם קשה, שהם לא מוותרים, שהם לא נכנעים, שכולם יצאו החוצה בכל מקום עם אוהל, בלי אוהל, ויביעו תמיכה והצטרפו למאבק המאוד מאוד צודק שלנו.